אנחנו מתחילים אימון קור, קצת עובדים על הבטן, על הגב, חגורת כתפיים, ומתיחות בסוף בשביל הכל. בואו נעשה שאיפה גדולה, נשפה, ככה קצת בשביל להתחמם. שאיפה גדולה, ונשפה. אוקיי, פעם הבאה, להצמיד את הרגליים, שאיפה, ועד למטה, להחזיק עם הבטן, להחזיק להגיע עד לרצפה עם הידיים, ושוב להגיע לשאיפה גדולה, ולשאיפה עד למטה. לידיים על השקיים, ליישר את הגב, למתוח את החזה. אני מראה מהצד, שוב אנחנו עולים, השאיפה גדולה עד למעלה, לקבל חושבן, ושאיפה עד למטה, עדיין על השוקיים, ולהשטיח את הגב. נמצא פעם אחרונה, שאיפה, ושאיפה, ידיים על השוקיים. לכופף את הגלפיים, ידיים על השוקיים. אוקיי? תקפה להסתכף עם החזה. זה נקרא אינטנס פוז. יא של התוכה מיוגה. עדיים על הערכיים, ורק ליישר ולגופף. עדיים, נחזיר. עדיים ונחזיר. אנחנו רוצים לשמור על גב ישר. בטן חזקה, לחזק אותי למצפה. אוקיי, נשארים פה באינטנס פוז, עוד כמה שניות. מתחילים לרגליים, לקור. מעולה. ליישר את הרגליים, לתת לראש לקור, לשחרר את הכתפיים. להכניס את הבטן. פנימה. לפתוח פיסוק קטן ברגליים, ולנסות לשקוע. עוד טיפה עם הראש, עם הגוף לרצפה. עולים לאט, ואנחנו עוברים למזרן. אפשר לעשות את העניין הזה גם בלי נעליים, זה גם בסדר. אז אנחנו יושבים, תופסים את הירכיים מבחוץ, קצת מתחת לברכיים, שאיפה כתפיים אחורה, לפתוח את החזה. ולאט לאט להתחיל לגלגל את הגוף אחורה ולהזדקף. שאיפה אנחנו מגלגלים, נשיפה מזדקפים. וכל הזמן המבט נשאר קדימה, והסנטר קרוב לחזה. תקחו את הכתפיים קצת אחורה, תגלגלו את הגב ותזדקפו עד למעלה. ומי שיכול, עוזר את הידיים, ידיים לצד הגוף, ונוסיף גם ידיים למעלה. עד למעלה, להתקף. שאיפה להכניס את הבטן, ושאיפה להזדקף. דאון, אין לנם. קצת חימום לגב, לבטן, מתחילים לחמם את שרי הליבה והקור. ואנחנו נשארים פה, נשארים פה, ידיים לצד הגוף. אם זה ממש קשה או כואב בגב, אז אפשר להניח את המרפקים בצורה כזו על הרצפה. מה שאנחנו עושים פה זה ליישר רגל רגל, לסנגל. יש, ליישר, להחזיר, ליישר, להחזיר. מי שצריך אופציה יכול לתפוס את הברכיים בצורה כזו, תפוס את הירכיים, או כמו שאמרתי, נשענים על המרפקים. זה אימון שהוא מתאים גם לנשים בהיריון אגב, גם לאנשים עם בעיות גב. אימון מצוין לחיזוק שרי בטן, גב וקור, ליבה. אוקיי, בואו ננסה ליישר את שתי הרגליים ביחד, up and down. ואם אתם יכולים, אז אפילו פה באוויר. Up and touch, up and touch. מתחילים להרגיש את הבטן עובדת ועובדת. יופי, מצוין. נחזיק מעמד עוד 4, 3, 2, 1. נחזיק את זה סטטי. 3, 2, 1. לשחרר. מצוין. כדי ליישר את הרגליים, קצת לנהל. להרים את האגן, לשבת ממש טוב על העצמות, כפות הרגליים נשארות בפלקס. ידיים נשארות קדימה. אז אנחנו
רוצים בעצם לעבוד על זרופי הגב ולמתוח את הגוף למעלה. תחשבו שמישהו חיבר לכם חוט מהראש על התקרה. כל הזמן הגב ישר. ומה שאנחנו מנסים לעשות זה קצת קדימה כפיפה מהגב ולאחורה. אז נשיפה ושאיפה. ומה לא לעשות? לא לעשות את העניין הזה עם הגב ולא לגלגל את הגב, כי אז אנחנו בעצם כבר מנטרלים את העבודה של הגב. תנסו להוציא את הכפיפה קדימה פה מהירך, מהגב. שאיפה ונשיפה. תשאירו את הרגליים בפלקס חזק כל הזמן. בדיוק. אם אתם מרגישים את הכאב פה בגב, זה מצוין. זה הזוטפים, זה שריר שעובד. להחזיק עם הבטן. אותו זמן להחזיק חזק. יופי, מצוין. אחרון, להחזיק את זה כאן, ידיים לצדדים. טוויסט קטן עם החזה, וחוזרים לאמצע. טוויסט לצד שני, חוזרים לאמצע. אז שוב, לשמור על גב ישר, להצמיד, להצמיד חזק את השכמות אחת לשנייה. ואתם מדמיינים שאתם מחזיקים מקל של מטאטא לכל האורך, בין שתי הידיים. יופי. אוקיי, בואו נוסיף לזה מתיחה קטנה. אנחנו עושים טוויסט, יד אחת תופסת את כף הרגל מבחוץ, היד השנייה על הרצפה, להוציא אוויר ולקרב את החזה אל הירך. אמורים להרגיש את המתיחה פה, בחלק החיצוני. שאיפה, לפתוח, טוויסט, יד תופסת חלק חיצוני של הרגל, יד שנייה על הרצפה, ולמתוח. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת, לכל צד. נחזיק חזק את הרגל וליישר את הברך. ננסו ממש לעשות פלקס בכף הרגל. יופי, מצוין, ועוד אחד. אוקיי, ולשחרר. קצת לשחרר את הכתפיים, לשחרר את הרגליים. בואו נחזור לעבוד על הבטן. אז מפה אנחנו יושבים זקוף, ידיים ישרות, ומתחילים להתגלגל למטה. זה נקרא roll down. להכניס את הבטן, לאט לאט להתגלגל לשכיבה, ידיים הולכות אחורה, וחוזרים לישיבה. לאט, מהשיפה, עולים, מזדקפים, בעצם, ושוב, להכניס את הבטן. להניח לאט לאט את הגב על הרצפה, ידיים אחורה, עולים. תנסו לעבוד לאט ועם הבטן. לעבוד עם הבטן, יש? ולא לעבוד עם התנופה של הידיים. לעשות את כל התנועה הזו ממש לאט. יופי, מצוין. מבט קדימה, לשוך עם הבטן. איזה תרגיל נהדר גם למוביליות של הגב. בשגרה, כמובן לבטן. The baby, you're the best. אוקיי, אחרון, אנחנו נשארים בשכיבה, נשארים בשכיבה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה מרימים את הידיים לצד הגוף ומנתקים את הכתפיים מהרצפה. כדי שהצוואר לא יחב, אל תישארו פה מאחורה, ינתקו יותר את הכתפיים והשכמות. כאילו אתם מנסים להציץ לכיוון הרגליים שלכם. כל פעם רגל אחת עולה, בפלקס, ממש תנועה קטנה, לא להרים גבוה, להרים עד האצבעות של הרגל השנייה, בדיוק. Up and down, up and down. מבט אל הרגליים. אם בכל זאת כואב מדי בצוואר, תניחו את הראש, ותתרכזו רק ברגליים. ומי שיכול מנסה עם שתי רגליים, להרים ביחד, להוריד הכל ביחד. Up and down. תרגיל מצוין לבטן. מרגישים את הבטן עובדת. שאיפה עולים, שאיפה עולים. עוד ארבע, עוד. עוד שלוש, three. בעצם אין שום דבר שעוזר לכם פה בתנופה חוץ מהבטן. זה נטו עבודה של הבטן. יופי, אני חושבת, מצוין.
אוקיי, בואו נמשיך. כפות רגליים על הרצפה, להניח ברכיים נשארות מגביות. נתמקד טיפה בבטן התחתונה. אז מה שאנחנו רוצים זה להדביק את הגב התחתון לרצפה. איך אנחנו עושים את זה? מגלגלים את האגן פנימה, אוספים פנימה את האגן ומדביקים את הבטן לגב. בטן לגב, הגב לרצפה. ידיים לצד הגוף והראש על הרצפה. אנחנו מרימים ברכיים ל-90 מעלות ומורדים בחזרה לרצפה. נשיפה להרים, שאיפה להוריד. שימו לב שהתנועה יוצאת פה מהירך, אוקיי? ולא מהברך. ואין תנועה בברך, התנועה היא פה, מהירך. כדי שהבטן כל הזמן תעבוד, להצדיק את הגב, גב תחתון צמוד צמוד לרצפה. אם כואב בגב, כנראה שלא הדבקתם מספיק את הגב לרצפה. עוד ארבע, להחזיק מעמד. עוד שלוש. בואו נרגיש את הבטן. בטן חזקה, כאילו קצת פועלת. אחרון, להשאיר את הברכיים ב-90 להצמיד אותם. מיישרים רגל, קדימה, אפ, מורידים עד הרצפה. מרימים ומחזירים ל-90. זה הקצב, עובדים לאט. מיישר, להוריד, להרים, להחזיר. יש, שאיפה מיישרים, מורידים עד הרצפה. ישיפה מורמים, מחזירים ל-90. Out, down, up, ו-in. אופציה מתקדמת, שתי רגליים, ביחד. עד איפה שאתם יכולים להוריד, להרים ל-45 מעלות, להחזיר ל-90. Out, down, up, and in. עוד פעמיים, שאיפה, להוריד למטה, להרים ל-45 מעלות, להדביק את הבטן לגב, אחרון, down, up, and in, מצוין, להניח רגליים וקצת לנהל את הרגליים. רגשנו את הבטן, ידיים לצדדים, להפיל את הברכיים לצד אחד, ולצד שני. יופי, מצוין. קחו את הברכיים, עכשיו לחזה. תשאירו את העקבים צמודים לישבן. אוקיי? מה שאנחנו עושים, ממשיכים לעבוד על הבטן התחתונה, אבל בצורה מאוד מאוד איטית ומוקדת. אנחנו מושכים את הברכיים פנימה ונוגעים ברצפה קלות עם האצבעות. יש? Out and down. מה שחשוב פה זה לא להניף, לא להניף את הרגליים. אם אתם לוקחים תנופה, אתם מנטרלים את העבודה של הבטן. אז ככה לאט, פנימה, ממש טיפה לנתק את הטוסיק מהרצפה, משיכה נעשית מהבטן, ולא מהרגליים. אנחנו מוסיפים. אישור של הרגליים למעלה, מורידים ל-45 מעלות. מושכים פנימה, מיישרים למעלה, מורידים ל-45. אין, אפ, ידיים על המזרן, לא יתפוס את המזרן. יופי, מצוין, ננסה עד ארבע. אין, אפ, וסלו, סלו, דאון. אין, אפ, וסלו, סלו, דאון. מצוין. לנשום, שאיפה. ונשיפה פנימה. יופי, משחרר. אוקיי, הגשנו את זה בערכיים. בואו נמשיך לעבוד יותר על החלק העליון של הבטן והכתפיים. ידיים לתקרה, ממש בקו ישר מעל הכתפיים. אז מה שאנחנו עושים זה מרימים את הגוף, כאילו אנחנו מנסים לתפוס משהו מלמעלה, ומחזירים לאט. אפ. ודאון, זו פה יהיה תנועה. להרים, להרים, להוריד להוריד. אוקיי? אם מישהו זורק לכם משהו מהתקרה. שימו לב שאתם לא הולכים לאלכסון, התנועה היא רק למעלה ולמטה. נשארים למעלה, מבט בין הברכיים, להניח טוב את כפות הרגליים על הרצפה, ואנחנו מושכים בחבל. מושכים, מושכים.
מהתקרה עד לבטן. יש? למשוך. למשוך. ואתם מטפסים למעלה. אפ. אין אפ. להוציא אוויר בכל תנועה. It's all over. אומרים שכששרים, זה עובר יותר מהר. זה נסו לשיר תוך כדי תנועה. גם למשוך. זה כיף. I didn't know I was lost. בוא נעשה עוד שמועי כאלה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. לשחרר. לוקחים ברכיים, מתגלגלים לנשימה. יפה מאוד. עכשיו אנחנו נעבוד על הגב ועוד קצת על שרירי הליבה והבטן. אז נסתובב עם הפנים למטה. אם יש לכם בבית איזשהו תומך כזה לברכיים, תשתמשו בו עכשיו. אם לא, לוקחים מגבת, מגלגלים אותה ל-4, שיהיה תמיכה לברכיים ולא לחד. וכן, מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים את הברכיים מתחת לתומך, ועוברים לעמידת 6. עמידת 6 זה אומר, כפות ידיים מתחת לכתפיים, בקו ישר, וברכיים מתחת לירכיים. אז שימו לב שהטוסיק לא אחורה מדי, כי זה כבר לא עמידת 6. אנחנו רוצים לחלק משקל שווה בין הידיים והרגליים. להדק חזק את הבטן פה, ולהשטיח לגמרי את הגב. אני רוצה שתדמיינו שלכם כאן של מים על הגב. אוקיי, מה שאנחנו עושים זה מיישרים את רגל ימין אחורה ויד שמאל קדימה. זה רגל ויד נגדי. יש? טוב. להחזיק את זה חזק פה, לעשות ממש לברך. טיפה הצידה באלכסון, וחוזרים לאמצע, זה נקרא פוינטר. Out and in. לפתוח באלכסון ולהחזיר לאמצע. Out and in. בקו ישר. יופי, מצוין. עכשיו, אם זה קל מדי, אז אפשר לקחת את הגוף קצת קדימה, ואז אנחנו מרגישים יותר את העבודה של הבטן. יופי, עוד פעמיים. פעם אחרונה, לעצור, לשחרר. מחליפים. רגל שמאל, יד ימין. לא משנה באיזה יד התחלתם, העיקר שזה יהיה יד ברגל נגדית. שאיפה פותחים, נשיפה סוגרים. יופי, מצוין. להדפיק חזק את הבטן. ומי שרוצה אופציה מתקדמת, טיפה קדימה, קצת להישאר קדימה עם האדם. אפילו מהות. עוד פעמיים. יופי, לעצור. ישבן אחורה, על הקווים קצת למתוח את הגב. אוקיי, קחו את המגבת או מה שלא יהיה. שימו את המרפקים מתחת לכתפיים, בצורה כזאת. האגן קדימה, הבטן פנימה, כבר פה אנחנו מרגישים עבודה של הבטן. ומה שאנחנו עושים זה לנתק ברך ברך. לנתק, להחזיר. לנתק, להחזיר. Up and down. Up and down. אוקיי, מי שזה קל לו, יכול לעשות עם שתי הברכיים ביחד. לנתק, להחזיר. לנתק, להחזיר. שימו לב שהאגן לא מתרומם בתנועה, רק הברכיים מתיישרות, לדחוף את העקבים חזק אחורה, ולעשות שריר בערך. יופי, נשארים פה. יד מתחת לכתף, חזרנו לפלנק. אוקיי, זה פלנק, חצי פלנק על הברכיים. מה שאנחנו עושים עכשיו, זה קצת כיוון לגב, קצת בטן. מתיחה אחורה ומחזירים את הגוף קדימה לפלנק. מתיחה אחורה וחוזרים לפלנק. זו האופציה הבסיסית. אם זה קל מדי, אתם עולים על האצבעות, אתם דוחפים את הגוף אחורה וחוזרים לפלנק. אוקיי? זה נקרא בר ופלנק. אז בכפי ברכיים למתוח את הישבן אחורה ולהחזיר את משקל הגוף קדימה לפלנק. שאיפה ושאיפה אחורה וקדימה להדק את הבטן. יופי, עוד 4,
turn your magic on. עוד שלוש. מה קורה? אתם מזיעים כבר או לא? יופי, מצוין, אחרון. נשארים פה על הידיים, אנחנו עושים צד הצידה. Step and back. Step and back. אם זה קשה מדי, מחזירים ברכיים לרצפה, מיישרים, מחזירים. הצידה. יש? אם זה עדיין קשה מדי בידיים, אז אפשר לרדת למרפקים. ואז זה קצת יותר קשה בבטן. יופי. בואו נעשה עוד ארבע. עוד פעמיים. ואחרון. סטופ. לנוח. נשבן אחורה. למצוע. איך נתחיל? אבל אני מתנשבת פה. אוקיי, תרגיל אחרון. עובד קצת על הירכיים. ועל הגב. אז אנחנו על הברכיים, נקבע אצבעות על הרצפה, ידיים עולות למעלה לתקרה. נקבץ חזק את הישבן, בטן, ולהרים את הגוף. אנחנו נופלים אחורה, בקו ישר, וחוזרים קדימה. אוקיי? כל הזמן נופלים בקו ישר, חוזרים בקו ישר. מה לא לעשות? לא לשבת עם הטוסיקה לעקבים, זה לא התרגיל. מה שאתם אומרים להרגיש זה את הירכיים, ירך קדמית, ארבע ראשי, או קוואדס באנגלית, איך שצריך כל זה. ליד שאיפה, אחות וקדימה. בדיוק. עוד פעמיים. אוקיי, פעם אחרונה. אנחנו תופסים את העקב עם היד, ומושכים עם היד השנייה לתקרה, לקבץ את הישבן, לדחוף את האגן קדימה, להרים את המבט, ולמתוח, למתוח, איזו מתיחה, יאללה. נחזיק את זה עוד שנייה, עוד שנייה. יופי, חוזרים קדימה, נופלים אחורה עם היד השנייה. נמשוך את היד לתקרה, לדחוף את האגן קדימה, להרגיש את המתיחה לכל האורך. עוד שנייה. In shown. 4, 3, 2, and 1. משחרר, מצא. אוקיי, לוקחים רגל ימין קדימה, רגל קדמית, זאת שקרובה אליי, אתם דוחפים את האגן קדימה. לדחוף את האגן. שימו לב שהברך נשארת ב-90 מעלות מעל הקרסון. יופי. היד הנגדית לברך יוצאת קדימה, מחוץ לברך. בדיוק. היד השנייה מסתכלת אחורה. אוקיי, זה לנג'ו טוויסט, מתיחה. גם לישבן, גם לירך, גם לגב. האופציה המתקדמת היא לעלות ללנג' מלא, קצות האצבעות. יופי, תרגישו את המתיחה, זה טיפול נהדר בגב. זה ממש מצוין בשביל לחזק את עמוד השדרה. Very special. Very special. יופי, לשחרר. להחליף. ואל תפנו לי את הגב, פשוט תחליפו ראש עם רגליים. תפנו את הרגל השנייה קדימה. קו ארוך 90 מעלות. ממש לדחוף אותי את האגן קדימה. היד הנגדית. יוצאת מחוץ לברד. יד השנייה מתיישרת אחורה, יבט אל היד. שאיפה עמוקה, ובנשיפה אפשר להזדקף. מי לא רוצה perfect body? אבל יותר מזה, we want a perfect soul. שתי ידיים על הרצפה, ואנחנו מקרבים את הרגל האחורית לישיבה. קוראים לישיבה, יש? תשבו באמצע של המזרן, עוד כמה מתיחות, וסיימנו. אז תצמידו את העקבים אחד לשני, עם המרפקים, לדחוף את הברכיים החוצה, ולהתקרב עם החזה לירכיים. שאיפה ונשיפה. ותרגישו את המתיחה, ירך פנימית, ישבן, צריך להפעיל בכוח בשביל להרגיש את המתיחה.
בואו נזדקף, ושוב, לאט. קדימה עם החזה ועם המרפקים החוצה, לדחוף את הברכיים החוצה. מצוין. שומעת את הצעקות של המתיחה. אוקיי? מתיחה אחרונה, ואנחנו פה הפעם שמים את המרפקים מחוץ לשוקיים. קדימה. נשקוע עוד טיפה, עוד טיפה עם החזה. יוצא אוויר לשקוע, נשקוע עם החזה. לשחרר את הכתפיים, לשחרר את הצוואר. מצוין. אוקיי, רגל שמאל ישרה קדימה, רגל ימין פנימה. נחזיק את הרגל קרוב לירך, נדחוף את הברך, נקבע אותה. יד שמאל מנסה להגיע לאצבעות. אוקיי? מה שחשוב פה זה לעשות פלקס, פלקס בכף הרגל, וליישר לגמרי את הברך. מצוין. יד ימין באה מאחורה ועל היד. אוקיי, אנחנו מנסים לקרב את החזה לירך. נתחל לירך האחורית, כל החלק האחורי בעצם של הרגל וגם לגב. תרביר. ולהזדקף. צד שני, ימין קדימה, שמאל פנימה, להשפיח את הברך כמה שאפשר, לתפוס את האצבעות וליישר בפלקס. יד שמאל מאחורה, שאיפה ונשיפה. להוציא אוויר, לקרב את האף לברך. אוקיי, בואו נשמע פה עוד כמה שניות, נהנה מהמתיחה הזו. יופי, מצוין. ליישר את שתי הרגליים הפעם, להרים שוב את הטוסיק כדי לשבת טוב על העצמות, נעשה את זה עם שתי הרגליים, שתי הידיים ביחד. איפה שאתם מגיעים, זה בסדר, נתפוס, להכניס את הבטן ולשקוע עם הגוף עד למטה, עד למטה. אם אתם לא מגיעים לרגליים, אז תתפסו את השוקיים, אבל מה שחשוב זה ליישר את הגלגל. הוציא אוויר. יופי. ידיים מאחורי הגב, לדחוף את החזה למעלה. רגע, קצת פתיחה על החזה, והכתפיים. איזה כיף. יופי. לשלב את הרגליים, ישיבה מזרחית. אוקיי, ישיבה מזרחית, יד מחוץ לברך, ולתפוס את הברך לסובב את המבט אחורה. בדיוק, עוד קצת פיתול הגב, צד שני. נחזור לאמצע. להכניס את הבטן ולנסות להניח את המרפקים על הרצפה, תנועה כזאת. קצת שחרור לגב ולכתפיים לצוואר. ולהזדקף. יופי, חבר'ה, אנחנו סיימנו, כל הכבוד, כמו שאומרים, נמאסטה, שיהיה לכם המשך שבוע מצוין. אני הייתי מיטל, תודה שהצטרפתם עליי, אמון קור. בטן, גב, ומתיחות. שבוע טוב.